שלום, אני גישם רלביץ', רציתי מסר דש לכל המשפחה נאסר עילית. אני סוחר לכולן עדיין, אבל 20 שנים, אני לא מאמין. רוצה מסר דש למוטי וניר, שהיה מאמן שלנו והיה המאמן הכי טוב שלי. ליניק כהן, שהיה את הקפטן של הקבוצה, שהיה לנו קבוצה חבל הזמן, עדיין אני סוחר אל כולם, היה כיף מאוד. האמת שאני מאוד מאוד מתגעגע אל השנים האלה בנצרת. שהייתי נוסע מחיפה עם אחין סימנטו ועוד כמה שחקנים לנצרת, כל הנסיעה, לאימונים שם, שהיינו עושים עלייה למגרש. ראינו איך גדל המועדון גם שם, כי עשו את המגרש יותר גדול, את הטריבונה וכל האלה. ובאמת שאני מאוד מאוד מתגעגע, היה שנים טובים שלי. ודבר אחרון לאבוש, הבעל הבית שלנו, שהוא עזר לי מאוד, כי היה זמן קשה לי, כי הייתי בצבא, והוא היה כמו משפחה ועשה לי כמה שהוא יכול. אני מקווה לחזור בקרוב לישראל, כי אני וכל המשפחה מאוד מאוד אוהבים את ישראל. זו המדינה הכי טובה שהייתי. לקחו אותנו, לי וכל המשפחה, כמו משפחה שלכם. ומסר דש לכל האוהדים של נצרת עילית ולכל האנשים שעובד שם, ושיעשו לפני 20 שנה, שיעשו את החלום של לעלות ליגה לליגת העל, לעשו בשבילנו.